טירונים יקרים, היום סיימתם את הטירונות ואתם יוצאים לשדה הקרב. אתם צריכים לתקוף כל פעם שאתם רואים את חיילי האויב שנראים כך. כמו שאתם רואים, חיילי האויב לבושים שחור, יש להם בנדנה ירוקה שמסתירה את הפה, והם יורים בעזרת שדכנים קטלניים, אוקיי? כמו שאתם רואים, גם לקצינים שלהם יש כוסות על הראש ומטריות ביד. תהרגו את הקצינים כדי שנוכל למנוע שליחת כוחות נוספים. בימים הקרובים נצא למבצע על מנת לכבוש את בסיסי האויב. רק אפה, לפה! בואו, קדימה! צריך לתקוף אותם! להגן על הבסיס, קדימה, טירונים! קדימה, אנחנו חייבים לפגוע! קדימה, אחריי, לרכב! חיילים, תהיו דרוכים ותראו כל פעם שאתם רואים את האויב, קדימה! מהר, מימין! תירה בו! גברת, תתרחקי משם! אוי לא! תירה בו! אוי, לא! בשמאל! מאחורי העץ! חייל, אתה בסדר? חייל, אתה בסדר? חייל, אתה בסדר? חייל! חייל, בוא. חייל, קום! אתה בסדר? חייבים להמשיך. אנחנו חייבים להשתלט על המוצר הזה ולהשמיד אותו. אוקיי, אנחנו חייבים ללכת בשקט, ללכת לאט ושפופים. תראו רק שאני נותן לכם פקודה. יש שם שומר. ב3 תוריד אותו. 1, 2, 3. כל הכבוד. דרך החלון, ימין. תעלו רק בפקודה שלי. קדימה! אוקיי, קדימה. נפעיל את המערכת. קטע מחשב. דרך המחשב נפעיל את ההשמדה העצמית ונהרוס את הבסיס. קדימה, אחריי. לא, ג'נרל קמפן! תעזור לנו, תראו בו! ג'נרל, אתה בסדר? אתם חייבים להמשיך בלעדיי, אני לא אשרוד את זה. תשמידו את הבסיס! לא, דבר, אני צריך להשמיד את הבסיס בלי הג'נרל. X3945. אוקיי, עכשיו צריך להשמיד את המכונה. בוא אחריי. תגבה עליי! בוא, חייבים לצאת מפה. רות!